תקשיבי ותקשיב לי טוב. אל תתעסק איתי, אתה לא מכיר אותי. אני 40 שנה חוקר פושעים. תקשיבי ותקשיב לי טוב, אתה, אל תתעסק איתי. אני 40 שנה כבר חוקר חוקרים. רוחמה, כמה פעמים אמרנו לך, אל תשלחי לי חוקרים. קורה פה משהו מדהים, ראש מחש אורי כרמל, מחש מפרסמים היום את הדוח שלהם, בין היתר כולל ביקורת קשה נגד בכירי המשטרה בכל הפרשות שאנחנו עסקנו בזמן האחרון, גם, ומה שבולט בתוך הדבר הזה, שמחש, הגוף שאמור לחקור את משטרת ישראל, מופקר. אחרי ההתקפה של דוברת המשטרה בשבוע שעבר על מחש, יצאה איזו הודעה, אנחנו מקבלים את התנצלותה של משרד המשפטים שאחראי על מחש, למרות שהיא לא התנצלה בכלל. מה אתה לומד מזה? אתה לומד שמשרד המשפטים שאמור להיות פוחד מהרעש. הוא פוחד מהרעש, הוא מאפשר, שוב, מכיוון שהדבר יותר חשוב, איזה האחדות בין המשטרה לפרקליטות, תיקת ההמלצות, להמלצות על ראש הממשלה. קורה פה משהו מדהים. דברים לא נחקרים. אורי כרמל מחזיק דברים... אוקיי, בואו אנחנו נעשה, אני לא רוצה... אנחנו מבינים שיש פה איזושהי בעיה מאוד מאוד עמוקה. הסיפור, האובססיה כלפי ראש הממשלה, חרפנה את המערכת בהמון המון תחומים, גם בתחומים האלה. יש פה איזשהו זיהום של חקירה, שהוא מתמשך והולך, ואנחנו לא מצליחים... לגעת באמת, כמו המסיפור... תתייחס למחש, אבל תתייחס לדברים שמחש, לדוח מחש היום. אז מחש, גם מחש, גם מה שמחש אומרים. מחש לא יכולים, הם לא, הם לכאורה הם עצמאיים, אבל הנה אנחנו רואים שהם לא ממש עצמאיים. לא, הם אנשי משרד המשפטים. התחושה, אני שוב שואל, דרור, בכוונה הולך אליך, תסתכל, כי זה לא... מחש זה גוף של משרד המשפטים. הם מופקרים, מותקפים על ידי המשטרה, משרד המשפטים לא מגן עליהם, והם אומרים, אנחנו יודעים דברים. זאת אומרת, נגיד מחש בריטמן, המליצו על כתב אישום פלילי. אבל מחש זה לא רק ריטמן, כן? נכון, ברור. יש להם היסטוריה ארוכה וארוכה של לחפות על פשעים של שוטרים, ועל אלימות של שוטרים, ולשמור על הכל... אבל המשטרה תוקפת אותם על זה, 85% כתבי עד עכשיו היא תוקפת אותם סביב העניינים של ריטמן, אבל בגדול, מחש זה עוד זרוע של המשטרה שמחפה בדרך כלל על האלימות של השוטרים, אבל דווקא פה יש פה, אני שואל אותך שאלה, אני חושב שצריך לי, מי שקרא את הדוח, צריך להיות מאוד מאוד מוטרד ממה שאומר אורי כרמל, וגם על התחושה, אני חושב באמת שאין מבוגר אחראי היום למערכת. כן. כלומר, יכול להיות להתאמר, שאחרי שלוקחים את, מקדדים את הדברים של מחש, את העובדה, את החומר שנמצא אצל מבקר המדינה והוא לא מטפל בו, את כל הדברים שנמצאים מאחור, מי יכול לטפל בזה? שר המשטרה, לדעתי, לא יטפל היום במשטרה. תראה. ושרת המשפטים גם כן לא נשמע כמו... קורה פה משהו די מוזר. בישראל יש את כנופיית שלטון החוק. בראשות הכהנים הגדולים מגבעת רמי, בית המשפט העליון. הם תמיד, לאורך כל השנים, לא רק בסיפורים האלה, כמו שדרור אומר, מחש גיבו את המשטרה, וקברו את הסיפור של רות דוד, ועוד כל מיני סגירות לדינה זילבר, אם אתה זוכר, שנעשו בניגוד לחוק. אבל עכשיו קורה פה משהו די מדהים, אוקיי? יש שני אנשים או שני גופים שלא מתיישרים עם הכנופיה, אחד זה אביחי מנדלבליט, אחד זה מחש, כן? שמערכת שלטון החוק לפתע לא מגנה עליהם, לפתע לא יוצאת לגבות אותם. מול מנדלבליט זה כבר הסתה פרועה, אורי כרמל אני לא צריך אותו בשביל לדעת שהמשטרה רקובה, אבל האחריות האמיתית, גלעד ארדן, אולי תתעורר. אגב, וגם שרת המשפטים, איילת שקד, שמחש היא באחריותה. אני חשה שהצופים לא הבינו את גודל הבשורה, באמת. כשכל ארגוני השמאל וכל חברי הכנסת מהשמאל, הז'רגון החדש שלהם נהיה, אוקיי, אז הפרקליטות מושחתת, והמשטרה מושחתת, ואלה מושחתים, כולם מושחתים ורק אתם צודקים. כשאדון הראל סגל מקיז דם יום אחרי יום אחרי יום, זה כבר לא הראל סגל אומר את זה, ראש מחש בא ואומר, באופן גלוי לחלוטין, הפרקליטות והמשטרה חברו יחד בגלל חקירות ביבי וחקר האמת, לא מעניין אותם. לא, יותר מזה, ואומר את זה, ואני אומר לצופים... סגל יישאר קו עם השמאל, דומה. זה מטורף. אני אגב, אני מודה שהתחלתי להיכנס לנושאים האלה בגלל חקירות ראש הממשלה, אבל ככל שצללתי פנימה, אני מודיע לצופים, אתם צריכים להיות מבועלים. מי שיקרא את העדות של ערן מלכה על בכירים במשטרה, העד מדינה, שבסופו של דבר לא מעמידים אותם לדין, ימרוט את שערות ראשו. משהו רקוב מאוד קורה במערכת החוק הישראלית, ורק ועדת חקירה בראשות שופט בית משפט עליון בדימוס, אולי תעשה סדר. אבל הוא חלק מהכנופיה, מה תעשה? תביא טירקל.